אהלן חברים, ברוכים הבאים לחלק השני. היום אנחנו נתחיל בעצם בתהליך הגלאסינג. מה שיקרה פה היום בעצם, שאנחנו נתחיל לצפות את הגלשן. מה שבעצם קורה בתהליך, אנחנו לוקחים בדי פיברגלס ומורחים אותם בדבק אפוקסי. השילוב הזה בעצם זה מה שנותן לנו בגלשן את החוזק שלו וגם את האטימות שלו כנגד מים. אנחנו היום נעשה פה גלשן, בגדול הוא גלשן גלים, אמור לעמוד גם בלחצים של גלישת קייט גלים. יהיה פה הדפסה מאוד מאוד מעניינת, שזה בעצם הדפסה שהדפיסו אותה ישירות על הפיברגלס, וזה בעצם מה שייתן קצת צבע לגלשן. ואנחנו נתחיל קודם כל מהצד הזה, נעבור בהמשך לצד השני, ואנחנו ככה נתקדם בתהליך הגלאסינג, ותראו איזה תהליך יפה ומעניין.